שווה למשהו שונה לחלוטין, פעילות ה-BDS, כמו שאנחנו מכירים אותה, הולכת ומתעצמת, והפעילות הזאת בולטת מאוד, במיוחד דווקא בקמפוסים, אנחנו מכירים את זה מהקמפוסים באירופה, קמפוסים בארצות הברית, אבל עכשיו זה קורה גם באמריקה הלטינית, ובימים האחרונים אוניברסיטה בברזיל, מבטלת הרצאה על הנושא הישראלי-פלסטיני, וטוענת, האוניברסיטה טוענת, מאיימים עלינו, אנחנו רוצים לצרף אלינו את מנכ"ל סטנביזס ברזיל, אנדרה לייסט, שלום. בוקר טוב לך, בוקר אור. טוב, אתם בעצם מארגנים הרצאה על תהליך השלום בין ישראלים לפלסטינים, לפתע מקבלים הודעה שההרצאה בוטלה. ספר לנו מה קרה שם, ממה הארגונים הפרו-פלסטינים חששו לטעמך? טוב, בעצם אנחנו קובעים כל מיני הרצאות בצפון מערב ברזיל, במסגרת העבודה של סטנביזס ברזיל, ואנחנו מקבלים הודעה שהאוניברסיטה פרנמבוקו בוטלה את ההרצאה שלנו, בגלל האיומים האלימים שהם קיבלו מארגון פרו-פלסטינית של רסיפה, ובעצם הארגונים האלה הם ארגונים נגד לשבת עם ישראלים, או אפילו לקיים דיון עם כל מי שתומך בקיומה של מדינת ישראל. הם מפרסמים הודעה שהם נגד ההרצאה, ואנחנו הולכים לכיוון השני, אנחנו בעצם מזמינים אותם בפומבי, גם בפייסבוק שלי וגם בפייסבוק של Stand With Us, שאנחנו מזמינים אותם לבוא להרצאה, ואנחנו יכולים אפילו לקצר את הזמן שאנחנו הולכים להרצות, ונותנים להם במה כדי לעשות דיון על התהליך השלום איתנו, והם אפילו לא עונים, והם מאיימים על האוניברסיטה, שהם אם יקיימו את ההרצאה, יהיו הרבה הפגנות והרבה דברים שהם יכולים אפילו לפגוע פיזית במרצה, ואפילו במי שהיה אחראי על האוניברסיטה, באוניברסיטה על האירוע הזה. אני חושב שהם מפחדים לשמוע את האמת, ושאנשים, הסטודנטים בעצם של האוניברסיטה, שמסתכלים על ההרצאה ורואים את התהליך השלום, בעצם להסכים שלישראל יש זכות להתקיים, ושאין ברירה אחרת, חוץ מלשבת ולעשות מסע ומתן, כי הם נגד הנורמליזציה, וכל ישיבה עם ישראל זה נורמליזציה. אז ביטול פתאומי של הרצאה שלכם בשל כוח עליון כבר קרה בעבר? כן, זה קרה בעבר שביטלו בגלל איומים של ארגונים, כל מיני ארגונים, גם של סטודנטים פרו-פלסטינים שהם סטודנטים בתוך האוניברסיטאות האלה, לא רק במחוז בפרנבוקו, וזו תופעה שקורה גם בברזיל וגם במדינות אחרות, שיש כל מיני ארגונים וקבוצות לחץ שמשתמשים באיום נגד החופש הביטוי וחופש אקדמי, כדי לסכל ולמנוע שכל נרטיב ישראלי, אפילו פרו שלום, יתקיים באוניברסיטה, כאילו זה פשע לדבר על ישראל בתוך האוניברסיטה. אז מה זה גורם לך לחשוב פעמיים לגבי ההרצאות הבאות? ממש לא, ההפך, אנחנו מתכוונים להקפיל את הכמות של ההרצאות שאנחנו עושים, כי בדרך כלל כשזה קורה, זה אומר שאנחנו מפריעים לארגונים האלה, ואם אנחנו מפריעים לארגונים האלה, זה אומר שאנחנו עושים עבודה מצוינת. אתה מכיר היטב את הנושא הזה. אתה חש שתנועות כמו ה-BDS מתעצמות בעולם, מצליחות באמת לשנות את דעת הקהל? בדרך כלל ה-BDS משתמש בקבוצות אחרות, והם לא משתמשים בשם ה-BDS כשהם באים להפגין נגד ישראל, פרו-BDS, אבל הם לא מדברים שהם שייכים ל-BDS, הם שייכים לכל מיני מפלגות או כל מיני ארגונים קצת רדיקליים שהם שייכים לכל מיני קבוצות אידיאולוגיות פוליטיות בתוך ברזיל, שמשתמשים גם באג'נדה של חרם על ישראל כדי לעשות רעש כשיש הרצאות כאלה. אנדרה, תודה רבה. בונג'יה, תודה רבה לך, ושיהיה לכם שבוע נהדר בישראל.